אז מה קורה חברים יקרים? ברוכים הבאים לראות סרטון חדש. בסרטון של היום אנחנו נראה לכם 5 סיבות למה בעצם אנחנו צריכים לאכול. אז קדימה חברים, בואו נתחיל. סיבה ראשונה, האוכל הוא ממש חשוב לבריאות שלנו. אם אנחנו לא נאכל, אנחנו בעצם נמות. אוקיי, סיבה שנייה, בואו נעבור. אוקיי, סיבה שנייה, כי סבתא שלנו פעם אמרה לנו שאם נאכל אנחנו נהיה כמו ברוס לי. זהו, זהו הסיבה השלישית. אוקיי, סיבה שלישית, כי אם אנחנו לא נאכל לא יהיה לנו בעצם אנרגיה, וגם אם נאכל אנחנו נהיה כמו ג'ון סינה. אוקיי, נעבור סיבה רביעית. אוקיי, סיבה רביעית, עזור לך לזה, עזור לזה. היי, מי זה אנשים האלה? הגיע הזמן לכבוש את העולם. In a fire just before it, but it just shows how whether that's the first explosion or the second. הם מדברים אליכם, הדברים פה רגישים מאוד בגלל מהות הכוחות שנמצאים פה, לכן אנחנו גם לא מראים לכם את החיילים שנמצאים פה, אבל באמת הייתי אומר מיחידות מיוחדות, מהיחידות הטובות ביותר שיש לצה"ל כדי להתמודד עם ההקפצות האלה, כאשר באוויר יש גם רחפן של צה"ל ו... סיבה חמישית, אנחנו צריכים לאכול כדי לעשות חלקים שווים. מה זה? לא, אל תגיד לי. לא, לא, בבקשה, לא! אה, חרוש. מה קרה פה? מה קורה פה? מה קורה פה? אל תגיד לי ש... התפוח האדמה משחק פורטנייט. אני משתגע. מה קורה פה? הילד, הילד. מה זה? פה פה, נילץ, נילץ. מה, קקי? אתה מדבר? היי ילד, אתה סוכריה? כן. אני רוצה להכניס את עצמו שלך בתוך הפה שלי. אוקיי. אוח, נשכת אותי. לא, אני הפיך ל... מה קורה לי? אוח, לזזל, מה קרה לי? הפכתי לתפוח אדמה. אוח. אוח, לא, עזוב אותי. עזוב אותי, בבקשה. לא, תרחם עליי. אוי, תפוח אדמה מסכן, לא. אוח, מזל. כל זה היה חלום. לא, אל תגיד לי ש... לא שוב! פאק יו!